שלום, ברוכים הבאים למטבח שלי. המטבח שבו הכי חשוב זה הבריאות. הבריאות שלי, הבריאות של משפחתי והבריאות שלכם. היום אנחנו הולכים ללמוד איך לעשות גבינה בסיסית. גבינה בסיסית אפשר לעשות מכל אגוז או זרע שקיים למעשה. אפשר לעשות גבינה משקדים, גבינה מאגוזים, גבינה מאגוזי לוז, גבינה מזירי חמניות, והשרשרת ארוכה. אפשר לעשות גבינה, בקיצור, מכל זרע או אגוז שנמצא בשוק. אוקיי? הגבינה החביבה עליי זה גבינה משקדים, היא קצת יותר מתוקה, וכמובן גבינה מאגוזי מקדמיה, שזה באמת לוקסרי מה שנקרא, או מה שנקרא גבינת מותרות, כי אגוזי מקדמיה הם קצת יותר יקרים. אז מדי פעם, באמת מדי פעם שמתחשק לעשות משהו מאוד מיוחד, אפשר להשתמש באגוזי מקדמיה. אחרת, שקדים, מחירם הוא ממוצע, ואם אתם רוצים לעשות גבינות שהן הרבה יותר זולות, תשתמשו בזרעי חמניה. גם כן, מאוד מאוד מאוד, עם הרבה מאוד חומרים מזינים, הרבה דברים בריאים בתוכם, וגם לא יקרים. המעבר מגבינות שבאות מן החי לגבינות שבאות מן הצומח, הוא יהיה מעבר חגיגי. לא מעבר קשה, מעבר חגיגי. אם תלמדו לעשות את הגבינה הבסיסית הזאת ותשתמשו בה, להפוך אותה לכל מיני, יש שרשרת שלמה של מרשמים שאפשר לעשות מהגבינה הבסיסית הזאת. מוסיפים לה יותר שמן, היא הופכת להיות מיונז. מוסיפים לה קצת ירק, היא הופכת להיות גבינה מתובלת. יש המון המון אפשרויות. מוסיפים לה ממתיק, והיא פתאום הופכת להיות קרם לעוגה. באמת, המון אפשרויות שהכל נובע מתוך הבסיס הפשוט הזה. יש לנו שלושה מרכיבים פה, פשוט. השקדים, או זירי החמניות, או אגוזי מקדמיה, או כל אגוז אחר שתרצו להכין איתו. בלנדר, בלנדר חזק, שיש בו לפחות שני כוח סוס, שיכול באמת להקרים לנו את ה... את הגבינה, להפוך אותו לחלקה, ולימון ומלח. זהו, פשוט. אז יש לנו פה שני כוסות של שקדים. השקדים הללו הונבטו, ומה שאנחנו קוראים הונבטו בעניין של שקדים ואגוזים, בבקשה לא לצפות שהם יתחילו לצמוח כמו צמחים. כשאנחנו מנבטים שקדים ואגוזים, וחשוב, חשוב, חשוב מאוד להנביט אותם, הכוונה היא שאנחנו משרים אותם. כל שקד או אגוז למיניהו דרושות לו מספר מסוים של שעות להשריה. אבל אם אתם רוצים להיות על הצד הבטוח יותר, תשרו אותם ללילה, תשרו אותם ללילה, או לפחות לחמש שעות בנושא של אגוזים אחרים. שקדים צריכים קצת יותר השריה, לפחות לילה שלם. ואחרי שהשריתם אותם, אפשר להשתמש בצורה מיידית, להכין משהו עם זה, או לייבש אותם. אם אתם משתמשים בתנור רגיל, שימו את התנור שלכם עד 40 מעלות סלזיוס, או 100 מעלות פארנהייט, או 105 מעלות פארנהייט, לא יותר מזה, כי אחרת אתם תהרסו את כל הדברים הטובים שיש בשקדים ובאגוזים, בעיקר את האנזימים, שבאמת אנזימים, ויטמינים, המינרלים מקבלים מוטציה, אז באמת חשוב לשמור על זה בצורה שאם הטבע עיצבה את זה עבורנו. אז פה יש לי שקדים מודבטים ומיובשים, שתי כוסות. אם השקדים שלכם לא יובשו, יהיה לכם לפחות 2.5 כוסות של שקדים רטובים, כיוון שהם יהיו יותר נפוחים. כשאנחנו מנביטים את השקדים או את האגוזים או את הזרעים, אנחנו מסלקים, ולכן חשוב לעשות את זה, אנחנו מסלקים את אותם גורמים שלמעשה חוסמים את האנזימים מלהיות אקטיביים.
אוקיי? אז למעשה אנחנו מעוררים את האנזימים, במילים אחרות, בשקדים ובאגוזים ובזרעים, ובכך אנחנו גורמים לעיכול הרבה הרבה יותר קל, ובעיקרון לעיכול בכלל של אותם שקדים, אגוזים, זרעים שאנחנו אוכלים. בלי שעשינו את הנושא של השריה או של הנבטה של האגוזים והשקדים והזרעים, האנזימים האלה חסומים, והעיכול של המזון הזה הוא קשה יותר לגוף, והרבה מאוד מהמזון לא מתעכל. כך שהנקודה היא מאוד חשובה, אתם עשויים לבזבז הרבה כסף, לקנות שקדים אורגניים, אגוזים אורגניים, ובכלל מזון הכי טוב שיכול להיות, אבל אם הרסתם אותו או על ידי חימום, או שלא הנבטתם אותו, והאנזימים עדיין חסומים, הגוף שלכם מאוד התקשה בלהטמיע ובלהקל את המזון הזה. בואו נתחיל. שני כוסות של שקדים. יש לנו פה חצי כף מלח, אפשר פחות, אפשר יותר. אני יודעת שאנחנו פה אוהבים מלח, אז הדברים פה בבית שלי הם על הצד המלוח יותר. ופחות או יותר יש לי פה שלוש כפות של לימון, אבל באמת, עוד פעם, אפשר פחות, אפשר יותר. אתם יכולים להתחיל עם שני כפות ולהוסיף, אפשר להתחיל עם שלוש כפות ולהוסיף. להוריד אי אפשר. אם שמתם יותר מדי לימון, תוסיפו קצת יותר מים, ותוסיפו טיפה שמן זית, ופתרתם את הבעיה. אבל באמת עדיף להתחיל מפחות ואז להוסיף יותר. ולזה אנחנו נוסיף מים. המים שאנחנו מוסיפים זה פשוט כדי לעזור לבלנדר לעבוד, ואנחנו פשוט נשים את המים פחות או יותר בגובה השקדים. עכשיו, הטריק הוא מאוד פשוט. אם השקדים שלכם רטובים ולא ייבשתם אותם, זאת אומרת שכבר בתוכם יש די הרבה מים. אז תשימו פחות מים, תוסיפו פחות מים. אם השקדים שלכם יבשים, כמו שעכשיו השקדים שלי, אני מוסיפה מים פשוט בגובה השקדים. והיא תצא לי גבינה שהיא יותר יציקה, יותר יציבה. אפשר אפילו יהיה להפוך אותה לכדורים ולעשות ממנה לבנה. לזרוק אותה בתוך קערה של שמן זית. אבל אם רוצים גבינה יותר רכה, אפשר פשוט להוסיף יותר מים. חשבון פשוט, יותר מים הופך את זה לפחות קשה או יותר רך, ופחות מים הופך את הגבינה שלכם יותר למוצקה. והנה עוד טריק קטן, אם תרצו להוסיף לגבינה שלכם, אחרי שהיא תהיה מוכנה, ירק מסוים, כמו חתיכות של מלפפונים, או קצת פטרוזיליה, או קצת שמיר, או מה שזה לא יהיה, תעשו את הגבינה קצת יותר קשה, קצת יותר קשיחה, כיוון שאז יהיה יותר פשוט לעצב את הגבינה שלכם יחד עם הירק שבתוכה, בצורה שטוב להגיש אותה כך. במיוחד אם אתם שמים ירקות כמו עגבניות, חתוכות או מלפפונים, הירקות האלה יורידו מעצמם את המים ויוסיפו קצת לנוזלים של הגבינה בעצמה. אז באמת, כמה שיותר מים יש באותו דבר שאתם הולכים להוסיף לגבינה אחרי שהיא תהיה מוכנה, כך תצטרכו לעשות את הגבינה קצת יותר קשיחה בזמן העשייה שלה. אנחנו נשתמש פה בדבר הזה שדוחק את המוצרים בתוך הבלנדר לתוך לאזור הסכין של הבלנדר. ועכשיו אנחנו נפעיל את הבלנדר, נתחיל בנמוך, תמיד נתחיל בנמוך, ואז נוסיף את הספיד, את המהירות, ואז נעלה את זה למהירות הכי הכי מהירה.
אני לא יודעת אם מדדתם את הזמן, אבל יש לכם פה גבינה טריה של שקדים, ולקח לא, פח, לא יותר מדקה. אוקיי? כמה זמן כבר לוקח להכין אוכל חי? הנה, הגבינה הזאת תשמש אותי עוד היום, להכנה של פטוצ'יני אלפרדו. אנחנו נכין פסטה, ולפסטה הזה אנחנו נוסיף, הזאת אנחנו נוסיף, רוטב כמו רוטב אלפרדו. הרוטב הזה התבסס על הגבינה שעכשיו עשיתי. Okay? אז הנה הגבינה שלנו, אנחנו נוציא אותה לקערה. את הגבינה הזאת אפשר, כמובן, כמו שאמרתי קודם, לטבל. אפשר למרוח אותה על סנדוויצ'ים למיניהם, על קרקרים למיניהם. אחד מארוחות הערב המהירות, הערב או בוקר או צהריים, לא חשוב, ארוחות מהירות שאפשר לעשות, זה פשוט להכין טיק טק גבינה כזאת מאיזשהו אגוז. ודרך אגב, אפשר גם לעשות תערובת של אגוזים וזרעים. אני מאוד אוהבת זירי חמנייה ביחד עם שקדים, גם מוריד את התקציב קצת, וגם, זאת אומרת, זה פחות יקר, כי זירי חמנייה הם פחות יקרים משקדים, וגם נותן לנו יותר גוון מבחינה של ערכים תזונתיים. אוקיי? הנה הגבינה שלנו מחוץ לבלנדר. בבקשה, גבינה בסיסית שאליה אפשר להוסיף כל מיני דברים, איתה אפשר, ממנה אפשר להכין רטבים. דללו את הגבינה הזאת ותכינו רטבים ממנה, רטבים לסלט, רטבים לפסטה, רטבים, כל מיני רטבים. אפשר לטבל אותה בקארי, אפשר לטבל אותה בכל מיני דברים, ולהפוך אותה לכל מיני דברים אחרים. הבסיס הוא בסיס שיעשה לכם כל דבר שאתם עושים קרימי, קרמי, או המילים בעברית לא בדיוק באות לי, אבל הרעיון מובן. כל דבר שתעשו איתו, כמו רטבים או ממרחים למיניהם, אפשר לטבל אותם באלף ואחד תבלינים, ויהיה לכם את התבלין שהכנסתם בטעם הזה, אבל רוטב שהוא יותר קרימי. מה שבעבר השתמשתם בחלב או בקרם, אפשר להשתמש בגבינה הבסיסית הזאת ולהכניס אותה לכל מרשם שאתם צריכים להשתמש בקרם. אוקיי? זהו, עד הפעם הבאה, גבינה בסיסית. להתראות.